הולכים להסביר איך לחבר מיתר על גשר של סקווייר מיניסטרט. האתגר כאן הוא להכניס את המיתר ומיד שהוא ייכנס בחור הזה של האוכף. אז אורי, תראה רגע איזה כיפוף עשית על המיתר לפני שהכנסת אותו. תראה את הכיפוף הזה. תראה שוב. אז אנחנו עושים בדיוק כיפוף קטן למיתר, כדי שכשהוא ייכנס הוא מיד יעלה למעלה. כשאתם רואים זה עדיין יכול להיות מאתגר בהתחלה.